בשעות היום אני מרינט. רק עוד ילדה רגילה שיש לה חיים רגילים. אבל יש בי משהו שאיש לא מכיר, בגלל שיש לי סוד. החיפושית המופלאה, היא תעזור בעת צרה. היא מופלאה הכי טובה, ועם כוחות האהבה. החיפושית המופלאה, היא תעזור בעת צרה. היא מופלאה הכי טובה, ועם כוחות האהבה המופלאה. בשעות היום אני מרינט. רק עוד ילדה רגילה שיש לה חיים רגילים. אבל יש בי משהו שאיש לא מכיר, בגלל שיש לי סוד. החיפושית המופלאה, היא תעזור בעת